הגיע אלינו לקוח שהביא מכתב. אהלן דני, הראינו להודיע לך כי בתאריך 31 למרץ אתה פורש לגמלאות ולכן תסיים את עבודתך. הלקוח נראה צעיר, אומר שהוא רוצה לעבוד. התחלנו לבדוק את התיק. גילינו ש28 שנה הוא לא מקבל תלוש משכורת, אלא חשבונית. וגילינו שזה המקום היחיד שהוא היה מתייצב בו כל יום, מ-9 בבוקר עד 5 אחרי צהריים. ואז הלכנו לבדוק כמה מקבלים אחרים שעבדו איתו ביחד באותו עסק, וגילינו שהוא מקבל בדיוק כמוהם. אז מה הבעיה תגידו? הבעיה היא שהעובדים שמקבלים 20,000 שקל, מעסיק משלם להם פנסיה, קרנות השתלמות, הוצאות נסיעה, הבראה, ביטוח לאומי. כשהוא מקבל 20,000 שקל בחשבונית, הוא משלם לעצמו, אז יש לו הרבה פחות מ-20. פנינו לבית הדין לעבודה, שפסק לו מאות אלפי שקלים והכיר בו כעובד. אם עבדתם הרבה שנים, לא קיבלתם תלוש, קיבלתם חשבונית. ובאמת אתם חושבים שהייתם עובדים, ככה כתף אל כתף עם כל העובדים. זה שישב לידכם קיבל תלוש, אתם קיבלתם חשבונית. כל יום, באופן קבוע, או לא כל יום, חצי משרה, אבל באופן קבוע. אולי יש לכם בראש משהו שאתם בעצם עובדים, ואפילו נותנים לכם מכתב פיטורים? תפנו אלינו. יכול להיות שבית הדין מכיר בכם כעובדים ומגיע לכם כסף.